מה הפשט אין לך בן חורין על מי שעוסק בתורה? 1,001 דברים התורה אומרת לך לעשות או לא לעשות. לכאורה זה לא בן חורין. התשובה על הדבר היא קשורה להבנת המושג עצמיות. מי אני? כאשר אנחנו יודעים שיש לאדם נשמה אלוקית, נשמה קדושה, שהאור שלה והשפע שלה מופיע בעולם על ידי הסדר של התורה והמצוות. כי כמו שיש חוקיות לגוף מה בריא לו ומה לא בריא לו, ויש חוקיות לנפש מה טוב לה ומה לא טוב לה, יש גם סדרים לרוח וסדרים לנשמה. ובעצם להיות בן חורין אמיתי זה לגלות ולהוציא לחירות את כל האור שטמון בי. נשמות ישראל והתורה, אורייתא בישראל חדו. והתורה מלמדת את העומק הפנימי של מי שאנחנו, וממילא את הסדר של ההתנהגות שהכי טוב והכי בריא לנו. באופן אמיתי התורה זה לא תכתיב חיצוני. התורה זה החוקיות הפנימית של הרוח והנשמה.